מצרך נדיר. במקרה שאדם סובל, יכול לגרום לצחוקים עד דמעות למשך שבועות. אין ספק שראש העיר, סרגי ויניגלסוב, לא ראה בזה שום דבר מצחיק. כשחלף ראש העיר בכפר, בדרכו לבית החולים, הנחותיו וגניחותיו עוררו יותר צחקוקים מאשר ברכות החלמה. אין ספק שאילו ידעו אנשי הכפר, מה הם ידעו? שהרופא הטוב, שבדרך כלל מבצע את הניתוחים בשיניים טורדניות, נסע אל חתונת ביתו, והוא העביר את התפקיד לעוזרו החדש, קורייטין. קורייטין, סטודנט לרפואה, להוט. אך לצערו של ראש העיר לא ממש מנוסה. אבל האם אתה רופא? בכל מובן. מלבד התואר, אבל אני מתעתד להיות רופא. טוב, אז אני מתעתד לא לטפל בו. אדוני, אני מבטיח לך, אני ממש אעשה הכל. בבקשה, תשב אדוני. אני לבד כל הגינוני המבחן, אני ממש רופא. בבקשה, תלך, בבקשה, תתן לי צ'אנס, הזדמנות, תשב בכיסא. בבקשה. שמיים היו לעזרי. אוי, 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 אוי. כואב אפילו לשבת. כנראה שהעצבים אצלך מודלקים, אבל אחרי הקירה זה ייפסק. אתה מתכוון לעקור את העצבים? לא! לא את העצבים, את השרשרת שמחוברת לעצבים. בוא, תראה מה יש לנו פה. אני חייב לפתוח את זה, אדוני, בבקשה. אדוני, בבקשה, תתחיל אותי. אוי! אדוני, אני רוצה לראות את השן שלך, רק לראות. תפתח את הפה אז שאני אראה. אדוני, אתה יכול בבקשה לפתוח את הפה? בבקשה, אדוני. אדוני, אפילו שאני צעיר וחסר ניסיון, אבל אני משוכנע שבשביל לראות מה יש לך אתה חייב לפתוח את הפה! נו! לא את השפתיים. אני לא רוצה
רוצה לצחצח לך את השיניים. אני רוצה לבדוק אותם. אתה תהיה עדין? רגע, אני רוצה לראות. אני מבטיח לך, אדוני. כשהייתי קטן, הבטיחו לי הרבה דברים ואף אחד לא קיים אותם. השלב הזה לא כרוך בכאב. זה רק שלב הבדיקה, לבדוק מה, איך ואיפה. תפתח כבר את הפה! אני רואה את השד שלך. מה זה, היא ממש מזוהמת כעוגן, איזה... תפסיק לדבר אליו, תפסיק להתיידד איתו, תעקור אותו כבר! אל תאיץ בי. אני בסך הכל עושה הבחנה. אני רואה חור כל כך גדול בשם שלך, שאפשר להעביר דרכו סוס ועגלה. עכשיו, תן לי לנסות משהו. אני רוצה לבדוק עד כמה העצב שלך חשוף. אני מנסה לקבל בעדינות ממש, בסדר? משהו חדש רק סליח לי רגע, אדוני. טוב, אני צר לי לבשר לך, אבל העצב שלך מאוד חשוף. עד כדי כך התקדמה מגדה? מאוד, הכל עדיין פתוח. יושבים על העצב? זה מאוד מאוד פתוח, עדיין תלוי מאוד בטמפרטורה בראש של הרופא, ואיך עושים את זה, אבל... הנה, חיפשתי אותה. מה אתה מתכוון לעשות עם זה? אדוני, אשר חייבים לעקור, אני אעשה את זה עוד לפני בך, שתספיק לראות. תסמוך עליי. אתה תהיה עדין? כאילו הייתי אימא שלך בכבודה ובעצמה. אמא שלי לא הייתה אליי לכבודה ולא הייתה עדינה אליי. אתה תהיה עדין. אדוני, בבקשה. אדוני, אל תיגע לי בידיים. אל תיגע לי בידיים, תעזור! אל תזוז! לא לזוז! הניתוח הוא עניין פשוט. תפתח את הפה כבר! תראה, אני מודה שלפעמים הניתוח יכול להסתבך עם השורשים מאוד ארוכים, אבל אני מקווה שהתפלט לשורשים קצרים, כן? אני ראיתי איתו. חשוב מאוד לתפוס את השם מלמטה, בשביל לא לשבור את הכתר. עכשיו, אם תפוס את הזר הקטן הזה, רק אל תזוז בספירה של מגיע ל3, אנחנו רוצים אותו, בסדר? 2! שעקרת אותה. אני מקווה שככה יעקרו אותך מהעולם הבא שלך. שברתי לך את הכתר. השורשים שלך עדיין בפנים. רוצח! קצב! אוי, נגל! אוי! הדבר היותר עיקש מהשיניים שלך זה המוח שבראשך. אם תכניס את הידיים שלך לתוך הפה שלי, זה יהיה הסעודה המסרית הראשונה שאני אוכל מזה שבועיים! אוי, אוי, אדוני, אוי! יש לך שורשים עדיין בשן. בבקשה לשבת, וזו שאלה של גאווה מקצועית. לשבת, אדוני. זה לא יצביע. אני נכנע! אוי! אני נכנע! אבינו שבשמיים תעשה שהוא לא ירד עם הידיים שלו! אוי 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 אוי! תעשה שיפתח את הפה. תעשה שלא יכאיב לי כל כך! תעשה שלא ימשך אותי. תעשה הרופא שלי יהיה הרופא הטוב שיציל אותי! אנחנו נציל לך את השנס. אוי! אבינו שבשמיים. אבינו שבשמיים!